כאן רובע התבז, מבקש א' לפסל, לזכר אחלה נשק, עמית וניגל. 5, 4, 3, 2, 1. כך, בפיצוץ מטען, הנציחו לוחמי הנדסה קרבית את סמל ראשון עמית בן יגאל, לוחם סיירת גולני, שנפל בכפר יעבד לפני כשבועיים מאבן שהשליך לעברו מחבל. והם לא היו היחידים שבחרו בדרך הנצחה לא שגרתית בצהל. לוחמי גדוד 46 של השריון ירו לזכרו 3 פגזים של טנק. כולנו מרכינים ראש ומחזקים את המשפחה, עם ישראל מאחוריכם. לפי מה שאבא שלו ביקש, המתנהג לעשות זה לבח לך דודי בשמחה. צוות לוחמי צנחנים ושריון בגבול עזה הקדיש לזכרו את השיר לך דודי בכניסת שבת. לך דודי לקראתה לה סיפור המיוחד של סמל ראשון בן יגאל הצליח לרגש את כל לוחמי צה"ל. בן יחיד לאביו שעשה מאמצים כדי להתנדב ליחידה מובחרת וביצע את המסלול המפרך של סיירת גולני. אין ספק שזה מעורר בנו רגשות מאוד מאוד מחממות את הלב, כי בסך הכל הכללי אנחנו זוכים לקבל את האהדה ואת החיבוק של כל עם ישראל על כל גווניו. גם לוחמי חטיבת החילוץ, בקושי חודשיים בצבא, אמצע שבוע הסדאות הקשה, לקחו חלק במבצע הנצחה התקדימי. מבצע ללא מפקדים, רק חיילים שאיבדו חבר לנשק. עמית בן יגאל זיכרונו לברכה שנרצח בפעילות מבצעית. דוד 411, תותחנים, סוללה ג' שולחים למשפחה תנחומים. יהי זכרו ברוך. ירי לזכרם של נופלים בוצע גם בעבר בתוך יחידות לוחמות, אבל ללא חשיפה ברשת וללא מעבר בין יחידות. במגרש הזה של תרבות צבאית הזולגת מיחידה ליחידה, משחקות תפקיד חשוב, איך לא, הרשתות החברתיות, ובעיקר האינסטגרם, שמסייע בהפצת הבשורה. אני משוגע, אני משוגע. אחד הסרטונים שהופצו לאחר נפילתו של עמית היה זה. השבוע הגיעו בוגרי הסיירת שהשתחררו לאחרונה, וביחד עם לוחמים הקדישו לזכרו את הביצוע החדש ללהיט "אני משוגע", הפופולרי מאוד ביחידות הקרביות. הוא היה מין שחקן במה כזה, שהייתה לו את ההזדמנות לשמח ולהצחיק בכל הזדמנות, והם עשו פשוט העתק הדבק מתוך מקום של אהדה לתוך המקום הזה שהוא בעצם הפיץ את עצמו בצורה מצחיקה ושמחה. ביחידות רבות ביקשו להצדיע לעמית, להנציח את נפילתו, אבל הפעם לא רק עם דמעות, פינות הנצחה ושירי זיכרון, לא רק באקט פנימי שנותר בתוך היחידה, אלא גם בדרכים אחרות, דרכים פומביות, מקוריות ומחוברות לדמותו ושירותו הצבאי. הנצחה שטרם נרשמה בשורות הצבא.